מדברת? כן מדבר. אני לא מדברת. את כן. כשהיא מדבר, מוציאים אותו החוצה. את מדברת? לא, אני מסתכלת על ההופעה. אתה מדבר? כן. אז זה. אז זה בבא. אז זה. זה אבא. זה אבא. זה אבא. זה. הוא יצא מאבא. ועכשיו הוא יצא מאבא. אם הוא יבטיח לא לדבר, הוא יכול לחזור? אם הוא יבטיח לא לדבר, הוא יכול לחזור? אני מדבר? אני לא אדבר.